שמי פרופסור קרוננברג, עיקר עיסוקי המקצועי הוא בשטח האוטולוגיה. אוטולוגיה פירושו רפואת אוזניים, אשר כוללת חירשות, ליקויי שמיעה, סחרחורת, שיתוק הצף פנים וניתוחים שונים. בעבר, עד לפני כארבע שנים, ניהלתי את מחלקת הפוזינגרון במרכז הרפואי שיבא. לאחר מכן הייתי שלוש שנים במרכז הרפואי אסף הרופא, שם הדרכתי ולימדתי שיטות ניתוחיות. מחלות האוזניים מתבטאות בכך שיש בהן מחלות שניתן להבריא אותן בקלות בעזרת תרופות, אבל עיקר עיסוקי הוא בניתוחים. ניתוחי שתל השבלול החלו בארץ ב-1989, הם מיועדים לחירשים ולילדים שנולדו חירשים. אני הייתי הראשון שביצע ניתוחי שתל השבלול בארץ, ובהמשך פיתחתי שיטה ניתוחית משלי, אשר קיבלה תהודה רבה גם בארץ ובעיקר בחו"ל. שמיעה היא חוש חשוב. היא החוש החשוב ביותר בתקשורת בין האנשים. הטיפול בליקויי שמיעה יש בהם מן השיפור האדיר של התקשורת בין האנשים ושיפור איכות החיים. אני מאושר ושמח שזה השטח שבחרתי בו, ואין יותר משמח מלראות ילד אשר היה לקוי שמיעה, מרוחק ממשפחתו ומחבריו, אשר לאחר טיפול מוצלח מתחיל לשמוע, חוזר למשפחה והופך להיות אדם עם תקשורת סביבתית.